תכף היא מגיעה. חדווה! איזה יופי. זה פשוט חוויה. זה בכלל לא דרך נתיבות. אין דברים כאלה. מי הגיע? ציפי, הקלה שלך הגיעה, היא פה. יאללה. איך אני שמחה שהגעת, חיכינו רק בשבילך, בואי תשבי. בואי, שבי. תרגישי בנוח, תרגישי בבית. בואי תאכלי. תודה. מותק. תאכלי. חדווה, אמרת, תלך לחודש במייל. מי שם את זה כאן? קחי מותק, לבריאות, תאכלי. היא מרגישה לא בנוח פה, זה לא לעניין. אני קוראים לעשות מצעים לא רגיל. ציפי חייבת לטעום זה. הטעם בסלט שלי? סלט הכי טעים פה בשולחן. סלט מיונז של דודה חדווה. ברור, אני טעם. נו, תאכלי. וואו. טעים ממש. אני כבר חוזרת, זה אמא שלי. הלו? כן, אמא, מה נשמע? כן, ממש נחמד לי. קיבלו אותי, מה זה יפה. כן, יש פה מלא דודות וריסה אני רעבה. אני לא כזה אוהבת את הסגנון אוכל, זה עושה לי בחילה, אני לא יודעת. את מכינה יותר טעים. הרבה יותר. האמת, יש איזה דודה חדווה קוראים לה, היא עושה סלט. אמא, את חייבת את המתכון, באמת, את חייבת להתייעץ איתה. מיונז משהו טעים. אני אספר לך בבית, אני צריכה לסיים. ביי. את זה את חייבת לטעום, זה משהו. אני שבעה, תודה. יאלי, מה קורה? את לא אוכלת כלום, שום דבר לא לטעמך. היא אכלה ועבר רק את סלט המיונז שלי. זהו, אני אומרת לבעלך שזה הדיבור. איזה כיף לי! נו, תאכלי. בסדר, אני שבעה. תאכלי. איזה נס שיש לך אותי, ציפי? חשבתי שכבר אני אחזור הביתה כבר עם הסלט הזה. אבל עד שבאה הכלה של חנינת הטעם ולקחה את זה, איך זה טעים? מושלם. אני מדהימה. סיימי. אני שבעה. את מסיימת. אני שבעה. איך השירותים?
שבת שלום. מה נשמע? ברוך השם, מצוין, איפה יוסף? בבית כנסת. יאללה. בואי איזה בית תיכנסי. יפה. תודה רבה. דודה, מה שלומך? ברוך השם, מצוין. כל הדרך יוסף משבח אותך ואת המאכלים שלך. אפילו בסוד הוא סיפר לי שהוא היה מעדיף לברוח מהבית שלך בשביל לבוא לאכול את המאכלים שלך. מספרת לי. את יודעת, יוסף הוא כמו בן בשבילי. והכנתי לך הפתעה שאת מאוד אוהבת. דודה. סלט מיונז המושלם שלי. שאת מאוד אוהבת? לא, לא, לא. לא. אין סיכוי. מה? שעשית את זה בשבילי. את כמו בת בשבילי. כל פעם שתגיע אני אעשה את זה בשבילך שוב.